שלום חברות וחברים, מה קורה היום בסרטון? אני הולכת להציג לכם את הלוק הזה שעליי לפורים, שזה הג'וקר. אז אם בא לכם ללמוד ולראות איך הצעתי את הלוק הזה, פשוט תמשיכו לצפות. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות לייק ולהירשם למטה לערוץ בכפתור האדום. אז נתראה בסרטונים הבאים. ביי!